מחלקים מגרשים בשדה יואב חינם, עוברים עליהם. עוברים עליהם, שדה יואב, קרוב לעזה, המקומות הקדושים, אלי סיני, מצרים. לא צריך לחלוף פרות, עוברים עליהם. אתה שומע? מה את מדברת? זה שמוצניקים שם, לא, כופרים, מה זה עובדי חזים. קרוב לטבע, קרוב לשם. קדוש ברוך הוא. לא הולך לשמוצניקים האלה. יהיה לנו בית, עוברים עליהם. בית, משלנו. יש שם בכלל בית כנסת? יהיה, אנחנו נקים. אנחנו נחזיר את העטרת ליושנה. ואיפה תלכי למקווה? יש חמי יואב, בעזרת הקדוש ברוך הוא אנחנו נסתדר. אז למה לא אמרת שיש שם מקווה ולא חולבים פרות? קדימה, בואי נלך למבדקים. קדימה. הנה, הגענו למזכירות, יש לנו עוד איזה 5 דקות עד שמתחילים. יופי, תשמע, אני בדיוק קוראת את התנ"ך שלהם. תשמע קטע, רכבים בקיבוץ משותפים, אוכלים בחדר אוכל משותף, כל הילדים ישנים בבית ילדים. מוזר, טוב, תשמעי, הכי חשוב בוועדת קליטה הזאת, אם שואלים אותנו למה אנחנו במעלה יששכר, אנחנו הנציגים של שלום עכשיו, בודקים מה המצב בהתנחלויות. אוקיי, ואם ישאלו אם אנחנו אוכלים חזיר? בעד. לא, ענבים? בעד. ושרימפס? וואלה, את עושה לי תיאבון, חבל על הזמן. טוב, בוא ניקח. אתה שומע? סימה התקשרה, מחלקים מגרשים חינם בשדה יואב. כפרה עלייך, דיקלה, לא באמצע כדורגל, מגרשים המגרשים, תני לי לראות בית"ר. אבל מה, בשדה יואב? איפה שאנחנו נוסעים לחפלות? עם חיים משה, יש את הבריכות המסריחות האלה, כמו שאתה אוהב, כמו הריח, אתה מזכיר לך. הגועל נפש, כן. יש שם מגרשים חינם? אבל אמרתי, זאת הזדמנות, הם מחפשים אנשים כמונו, בית, חינם יהיה לנו סוף סוף בית נורמלי, משלנו. וואלה, מנה שאמר לי איזה קטעים, עושים שם בלגן, מחזורים וכאלה מהמים של המסריחים האלה, משקים את הגינה, חבל לך על הזמן. נראה לך? אני אוכל לבניה עם חרא? יא מפגרת, דיקלה, יא מפגרת. הם בכלל עושים שם מחזור, נייר, בלגנים, בקבוקים, חבל לך על הזמן. בקבוקים, וואי, זה אלפירונים, לא רוצה להתעסק איתם, לא רוצה. דקלה כפרה, זוכרת מה צריכה להגיד היום, כן? בטח, יש לנו סקס נהדר בתארים בה. כפרה עלייך, לא לחבר'ה, ועדת קליטה של הקיבוץ. בטח, אנחנו אוהבים את הסביבה, אנחנו ממחזרים כל דבר, אפילו בדיחות. יענו ירוקים כאלו. כן, בטח, אבל תשמע, אנחנו בואו נגמור, נלך מהר, כי אני רוצה להגיע הביתה לראות האח הגדול. מעיין חודדה מחכה לי. וואלה, כפרה עלייך, צודקת. כן, וזה מספיק. אתה שומע? יש מחלקים מגרשים חינם בשדה יואב. מה, הם עוד לא אזרחו את צ'וקמי קטנות? נו באמת, הם כבר בני 43. בירת לפחות מי בוועדת קליטה שם? כן, אחד מביא איציק, אנחנו מכירים אותם. טוב, לא, בכל מקרה זה לא משנה, אפילו יואב, ששדה יואב הוא משלנו. קטן עלינו. אנחנו מנגבה, ברור שיקבלו אותנו. כן, טוב, יאללה. טוב, אנחנו צריכים להיכנס לוועדת קליטה המצחיקה הזאת. טוב, באמת, אנחנו מנגבה, מה? ברור, אנחנו נראה להם כבר מה זה קיבוץ, ברור שנתקבל. לא, זה שנתקבל זה ברור, את יודעת, בכל זאת אנחנו מנגבה, אבל יש כמה דברים שאני רוצה לשנות פה דחוף, כל נושא החינוך, שלא יצאו לנו ילדים כמו המופרעים פה משדה יואב. אוקיי, לי מה שחשוב, שיהיה ברור שאנחנו בוחרים את המגרש ראשון שלנו. לא, זה ברור, זה ברור. ערב טוב, אנחנו פותחים ככה את הישיבה של ועדת קליטה. שוב פעם ערב טוב. יש פה משפחה שבאמת ציינה שהיא פעילה בשלום עכשיו, היא משפחה שאני ביררתי עליה, עם יריב אופנהיים, המזכ"ל שלהם עכשיו, הוא אמר שהם אנשים מצוינים, הם אנשים שמאלנים, כמו שאנחנו מחפשים, ואני חושב שהם מדברים בהתנחלויות כדי ללמוד מקרוב על הבעיות שיש בהתיישבות. עוברים. אוקיי, אני מציע... נשלח אותם לבחון. לבחון, אני מציע בחיובים מאוד, אוקיי. משפחה, משהו, אני ביררתי שם אצל מירקי ואצל כל החברים שלי מנגבה, והם נראים גם בבית ספר, הילדים שלהם... נכון, אני מתפלל עליי. נגבה לא עובר קשה, נגבה לא עובר קשה. אבל הם ממש משפחה איכותית. בסדר, שהרעים פעם וראה, אני שיקבל פה נגבאי, אנחנו צריכים להצבע בצבעים של זה, יש פה הפרדת כוחות מוחלטת, לא צריך לשרת את הדברים. חבר'ה, החלטתי שלא. משפחה הבאה. החלטנו שלא. איחוד כוחות, נחמה. טוב, ולי יש פה משפחה ירוקה לגמרי, גם במכתבים שלה כתובים בירוק,
נייר משוחזר. כן, עוסקים באיכות הסביבה, ותשמעו, הם יכולים להחליף את נועם שעכשיו בדיוק עובר לקבוצת שילר, המשפחה שאנחנו צריכים אותה. רעיון מצוין, יש פה הרבה מקורות מים לתאר, יש פה הרבה... להפסיק לרסס ולהגביר את הקיבוץ הזאת. צריך להוסיף עוד כמה פחים למחזור. צריך להתחיל שאנשים יזרקו פסולת ממוינת, יש פה הרבה מאוד עבודה לעשות, שהכלבים ימשיכו לשוטט ולפזר את הזבל. כדי לדשן פה את השטחים. שישקו עם מים אפורים את הגינה שלהם, ממש... אני בעד המשפחה, החלטנו ששולחים אותם למכון. אנחנו אוהבי איכות הסביבה, אנחנו ממחזירים הכל, אפילו בדיחות. היינו ירוקים כאלו.